הנה, זה הצמח שמצאתי. הוא לא כל כך מרגיש טוב היום. הוא לא רוצה לאכול שום דבר. אולי יש לו אולקוס. אולי יש לו סלימפסט. אורלי, בכלל מאיזה זן הוא? זן אדיר, ציפור משונה. תודעת אורלי, גם המצאתי לו שם. אני קורא לו אורלי בית. שימן על שמי? מה פתאום, על שם אורלי בדה שהייתה איתי בחוג ג'אז. תראה, מרמוש, נקרשבתי. אולי אם נשים צמח מוזר כזה בחלון, אז יכול להיות... יכול להיות מה? תפוח אדמה, לחם עם חמאה, כיפה, קומה. אתה חושב שאם אני אשים את הצמח המוזר והמעניין הזה בחלון, אז אנשים פתאום יבואו... שלם? וואי. סליחה, אני לא יכולתי שלא לשים לב לצמח המוזר והמעניין הזה. מה זה? זה אורלי בית. אורלי בית? זה מזכיר לי את אורלי בדש, שהייתה לי פעם באוקספורד בחג הגייז. רגע, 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 אתה מכיר את אורלי בדש? ודאי. אמור לי בחור צעיר, מניין השגת אתם? אהה, אז ככה. יום אחד קמתי בבוקר והלכתי לטייל קצת בשוק הכרמל. ועברתי ליד חנות החמוצים של זכריה התימני. כן, כן, אותו תימני שהמציא את האבטיח והזית הגמדי. זה שגילו אצלו סליק בריטי, ממש ממש מתחת לחנות. ובסליק הזה מסתבר, הייתה מערה חשמלית של חסמבה. חסמבה, חסמבה, דדו. אז נכנסתי לתומי לתוך הסליק בלי לדעת מה הולך לקרות לי. סליק, דדו. ומצאתי על הרצפה את הגולגולת של ירון זהבי ושל אהוד השמן. נק, חדו. ופתאום, מאחורי קופסת שימורים מאוד ישנה, מאוד מאובקת, תוצרת בית השיטה. היה חושך וראיתי מישהו קטן ושחור. בהתחלה חשבתי שזה ארנולד, מהסדרה על טעם ועל ריח. אבל אחרי זה ראיתי שזה לא ארנולד, ובכל זאת זה היה מישהו שחור. זה גם לא היה אייזיק, הברמן, מספינת אהבה. זה גם לא היה לירוי מתהילה, זה עם הביצים הגדולות. זה גם לא היה... זה גם לא היה מג'יק ג'ונסון, זה גם לא היה אדי מרפי, זה גם לא היה קרים אבו ג'אבר, זה גם לא היה ביל קוסבי, זה גם לא היה יעקב כהן. אז מה זה שייך לצמח? הצמח? כן, הצמח. מניין השגת את זה? אהה, אז ככה. יום אחד קמתי בבוקר והלכתי לטייל קצת בשוק הכרמל. בחור צעיר, זה שיר משגע, זה צמח בלתי רגיל, ואתה חתיכת נודניק רציני. תודה רבה. אבל אם אני כבר פה, אני אקח שושנים ב$50. וואי, $50? זה 150 שקל! ים בכסף! יש לך במקרה עודף מ$100? אם אני אגיד לך שאין לי, תקנה שושנים מ$100? כן. אז אין לי! טוב, אז אני אקח זר כפול! אורלי, זר כפול לאדון! You're doggy doggy doggy! מיסטר, you speak very goodly, you know! Thank you! Where do you stay? Well, actually, I stay over there! So we're neighbors! Friendly neighbors! You know, מיסטר קשטן? דאבל זר לאדון! But where is the there? Well, it's over there. Yes. את מדברת אנגלית מצוין. תודה רבה. Yes. אולי את יכולה לעזור לי? איך אני בדיוק מגיע לבית זנות? במוניס. תודה לך, תומר, תודה רבה. היה יוצא מן הכלל והצבע כולה נהדרת. תודה, תודה לכם, להתראות. ריבקלה. מה? ריב קוש. זה שייקל. קוש, קוש. בואי, מועדה, בואי לכאן. אני? תתקרבי, תתקרבי. מה קרה? איפה הוא? תתקרבי, מועדה, קרוב, קרוב. חם, חם. חם, חם, חם. אך, אכלתי אותה! חם, חם. אכלתי. את אכלת אותה, אני אכלתי אותה. שבת שלום.